תודה רבה לראש הממשלה אני מאוד שמח על השיתוף פעולה העמוק האיכותי בינינו אתה באמת משקיע מאמץ עצום ואנחנו לצדך בעניין הזה שהוא בראש סדר העדיפויות הלאומי עכשיו כמו שאמר ראש הממשלה זה לא רק סיפור ישראלי, זה סיפור בינלאומי שכל מדינה בעולם היום מתמודדת איתו. ההתפרצויות האלה קורות בארצות הברית וקורות באוסטרליה וקורות גם במדינות שנחשבו עד ממש לא מזמן כירוקות כי ובטוחות. אנחנו כאן בארץ פועלים בצורה שקולה, מקצועית, בלי לייצר פאניקה מיותרת ועושים הכל כדי לשמור על בריאות הציבור במינימום פגיעה בחופש התנועה בזכויות האזרח ובפרנסה של אזרחי ישראל. בשנה וחצי האחרונות הקורונה ניהלה את החיים שלנו כאן בארץ. אנחנו משנים מדיניות כדי לשנות כיוון. אנחנו מבינים שהקורונה הזאת לא תחלוף כל כך מהר מהעולם. אחרי זן הדלתא עלולים לצוץ וריאנטים נוספים, ואנחנו נצטרך ללמוד לחיות לצד הקורונה. ולכן המדיניות שאנחנו מובילים היא מדיניות שמסתכלת קדימה לא רק על השבוע או השבועות הקרובים, אלא קדימה, לטווח יותר רחוק. וההנחיות וההמלצות שלנו במשרד הבריאות, גם דיוני קבינט הקורונה, מתנהלים ברוח הזו. אנחנו נוקטים צעדים שיגנו עלינו מפני תחלואה קשה, שיפגעו כמה שפחות בשגרת החיים שלנו, וצעדים שנוכל לחיות איתם לאורך זמן. כמו שאמר ראש הממשלה, המסכה היא בסך הכל עניין קצת לא נוח, אבל היא בסך הכל לא מאפשרת לנו לא לסגור שום דבר, להשאיר את הדברים פתוחים, אפילו במקומות סגורים, עם מסכה. כפי שכולכם ראיתם, היה קשה לו לשים לב. בעבר היו כל מיני שיקולים פוליטיים בהחלטות, שיקולים מגזריים. אצלנו השיקולים הם ענייניים לחלוטין. בכל העולם, אנשים ומדינות מתחננים לקבל את החיסונים האלה. יש מדינות ששם התור הוא שנה ושנה וחצי עד שיגיעו חיסונים. כאן בישראל יש לנו מלאי חיסונים. המדינה קנתה והבטיחה מלאי חיסונים. זה פשוט, אני חושב שזה גובל בחוסר אחריות שלא להשתמש, שלא לנצל את זה, להגן על עצמך ולהגן על הקרובים שלך, על החברים שלך. זה אחריות אישית וסולידריות חברתית. משרד הבריאות עמל בימים האלה על בניית מערך ארצי של בדיקות מהירות, נגישות וזמינות ופותח את שוק הבדיקות העצמיות. יש דברים באמת יפים מאוד שיאפשרו לנו לנטר במהירות יותר מאומתים ולמנוע הדבקות במרחב הציבורי. ולאחר ההיערכות הזו אנחנו נפעל לכך שבמקומות הומי אדם, מקומות בסיכון הדבקה גבוה, תידרש הצגת תעודת מתחסן או בדיקה שלילית והבדיקה השלילית הזאת תוכל להתבצע בקלות רבה, במהירות, כעניין של שגרה כמעט, בזול מאוד וגם הצעד הזה נועד לאפשר לכולם שגרת חיים מלאה לצד הקורונה